במובן העמוק ביותר. אבל עוד אותו רגע דופקים על הזכוכית ורוצים שהנמר יתעורר. עבור מי שמצטרפת אלינו עכשיו, אנחנו על גבוהה גבוהה בכאן תרבות. אני ליביאנה דייטש, איתי באולפן דוקטור שירה שמואלי, חוקרת את היחסים בין ידע למשפט ומתמחה בהיסטוריה של יחסי אדם חיה. בואו נעבור רגע מאותו גן חיות לחיות הבית. לי יש כלבה וחתולה. עשיתי להם את אותו הדבר? זה שבייתנו חיות. אז עשינו גן חיות פרטי של כל אחד בבית? גם כלבים וגם חתולים המון זמן איתנו. לגבי הביות של הכלב, יש תיאוריה מאוד חזקה שבעצם הכלב התביית עלינו. זאת אומרת שזאבים מצאו דרכים להתקרב לבני אדם, להתחבב לבני אדם, וגם חתולים, כי הם נהנים מהיחסים, נהנים מהשאריות. זה לא רק שהאדם יושב ומחליט איזה בעל חיים בא לו עליו, ואז הוא מייצר את כל התהליכים שאנחנו מכירים עכשיו עם חיות מעבדה, עם חיות משק. הרעיון הזה של קטגוריה של חיות מחמד, יש לזה שמאפיינים באמת של 200 שנה האחרונות, שזה הפך להיות מין יצור שחי איתך בבית, כמו בן בית, ואין לו שום מטרה שירותית, הוא אמור לשמור על כלום. אז הקונספט הזה שיש לי קומפיין ממנו שהוא בבית, ושהוא הופך להיות בן משפחה, זה משהו שדי מודרני, למרות שכמובן יש יחסים קרובים בין האדם לבעלי החיים מאז ומתמיד. יש גם, למשל, נראה שבמוזיאון האדם הקדמון נמצא מכאן מעמק החולה של אישה, כנראה אישה גבורה עם כלבלב צעיר מאוד על כף היד שלה, או פשוט מונח צמוד אליה, עדות לכך שהיו יחסי קרבה. הקונספט שיש חיית מחמד איתנו בבית ויש לו ומוצאים עליה כל כך הרבה כסף ולקנות לווטרינר ויש כזה ברנד של אוכל שמיועד עליהם, זה משהו שמתפתח ויש כל מיני סברים מאיפה זה מגיע. יש לזה קישורים מעמדיים די חזקים, לפחות בהתחלה, של להחזיק זמנים גזעיים כדי כסמל סטטוס, להביא מעמדות נמוכים יותר, מנסים גם לאמץ את אותם גינונים כדי להביע את אותה יכולת חברתית או רגישות חברתית. אבל אני חושבת שיש כאן גם הרבה באמת עולם רגשי מאוד מפותח שמתעורר, וזה בגוטרי שכתבו בצורה מבזה מאוד על מחזיקי חיות המחמד, זה שיש זאב שחי בלהקה שלו ויש לו את היכולות המופלאות הפראיות שלו לעומת הכלבה והפודל שמוחזק על ידי נשים בבית, אינסטנטליזציה של היצור הזה, ורוצים את החיה בעצם. דונה הרווי קראה את זה כטקסט מאוד מיזוגני. מי מחזיקות את הבעלי חיים האלה, מי בדרך כלל ומאכילות את הבעלי חיים האלה, זה נשים, והם כתבו במה כזאת, ילדים מנסה להציל את זה, ואת לא חייבת. בואי נחזור לעניין של פלייק טוגדה, חיית מחמד או קומפליין אנימור, זה יצור שאני מתקרבלת איתו, משחקת איתו, הוא מפעיל אותי, אני מפעילה אותו, ויש פה מערכת יחסים חדשה שנוצרת והיא מעניינת והיא בעלת פוטנציאל אדיר. לא רואה על תרבות. אנחנו מתייחסים לזה כמשהו שאדם עושה, אבל זה יותר סימביוטי מזה, כמו שתיארת נגיד עם הכלב או החתול שהם בעיתו אותנו. יש לנו הרבה אחריות כי אנחנו עושים מעשים, אבל אולי זה הכל חלק מאיזשהו, גם האדם חלק מהטבע, גם החיה חלק מהטבע, ונוצר פה משהו. זאת אומרת, אנחנו חיה שהגיעה לכוח באמת מופרע ואיתנו נורא רגישה, נגיד לחיות אחרות מאוד אחרות שיכולות לחסר אותנו די מהר. ומה שקורה עכשיו עם השינוי הקליני ועם ההכחדה זה שלאט לאט כמובן יש איזשהו רגע של חושש שאנחנו מתחילים לעכל את עצמנו. זאת אומרת שבני אדם הם היו הבאים בתור בכל השרשרת הזאת של ההכחדות, בגלל שהכוח הבלתי נגמר ונתפרט את זה כבר התחיל לייצר סכנה ממשית. אז עדיין לא נתת, עדיין הסיפור לא נגמר. המחקר שלך, את בוחנת איך המשפט יתייחס לסוגיות שונות שקשורות לבעלי חיים. אולי זה משהו שכאילו המשפט הוא משהו שמפריד את האדם משאר החיות. אני בחיים לשתף פעולה עם השאלה מה מפריד בין אדם ושאר החיות.
חיות, כי אני באמת חושבת, כמו שאמרתי, שהסקרנות הזאת היא איזשהו, היא באה ממקום של לנסות לייצר את הפערים ואת ההגדרות שהם תמיד גם מכלילים איזושהי היררכיה מסוימת בתוכם. דרידה אמר משהו מאוד יפה לדעתי.